אז היא באה, היא אומרת לי, צרפתית, תעודת זהות. אז פה שנייה, כי תמיד היה לי את השתי תעודות, גם את הנכון, גם הזיוף. אמרתי, אם אני נותן את הזיוף, מזויף, ושידעו שזה מזויף, יכול, אולי אני אקבל כדור בראש, לא ידענו כלום. אז עם מחשבה כזאת אמרתי, לא, אני אתן את האמת ונראה מה יהיה. והיא נותנת לו את התעודה, והיא אומרת לו לחייל, הקצינה, אסיסטנט יהודה. אמרתי, פה אני אבוד. אז היא, המזרתה הזאת, תוריד מכנסיים. אמרתי, אני יהודה, תוריד מכנסיים. בסדר, אני מוריד. הסתכלה, אולי לא יודע. שמתי בחזרה. התעודה היא נותנת לקצין שישב, ופותחים את הדלת אחורה, ונכנסים שניהם בחדר השני. ועזרו את הדלת פתוח. ואני בפנים לבד. תכף שראיתי אני לבד, אני רץ לדלת, פותח ורץ, אני לא יודע מה. ויקטור רץ בכל כוחו, דווקא לביתו שהיה מצוי כ-300 מטרים בלבד, עם משרדי הגרמנים ממנו נמלט. רצתי מהר, ואני מגיע, ודופק בדלת, היה סגור. אמא, תפתחי מהר, אבל לא פתחו תכף. ופתאום אני שומע אוטו, וידעתי, זה היה הסיטרואן, הנעה קדמית, היה רעש מיוחד של מנוע, ותכף עוצר ברקס, אמרתי, זהו, זה גרמני. אני קופץ, פופ, זה יותר מהר מה שלספר, אני לא יודע, שניות. ויקטור ישב ממש על דופן חלון הקרון, עם חצי גוף מוכן לקפיצה, אך כשהביט אחורה בכדי למשוך את הילד, נכונה לו הפתעה. אבל אני מסתכל בפנים בשביל למשוך את הילד, ואני רואה את הילד, שתי אנשים תופסים אותם, אותו, אחד פה ואחד פה, והוא צועק, ויקטור! הלא יאומן, אכן התגשם. ויקטור חזר לרואן, בריא ושלם. ברואן, ויקטור הודיע בזהירות לאביו על חזרתו בשלום. אביו הבין שחשוב להבריח את ויקטור בהקדם האפשרי מצרפת, ובסיוע יהודי בשם יוסף קורט הופעלו קשרים מחתרתיים, אשר בעקבותם הוברחו ויקטור ואחיו ג'וזף אל ספרד השכנה. שם בילו בביטחה עד תום המלחמה. כחודשיים אחר הגעתו של ויקטור אל ספרד, שוחררה בירת צרפת, פריז. ובהדרגה שוחררו גם כן השטחים הדרומיים יותר של צרפת, כולל רואן. אך הסיפור של ויקטור עדיין לא הסתיים. בצרפת נותר ויקטור לעזור לאביו, ושם גם הכיר את מילה, צעירה שזה עתה סיימה את שירותה הצבאי, ואיבדה את הוריה במלחמה. מילה הגיעה לצרפת להתאחד עם שארית משפחתה, והעובדה שוויקטור היה דובר עברית תרם רבות להיכרות עמוקה, אשר הובילה לנישואין. פעם הראשונה שראיתי את ויקטור, אני חושבת שאני זוכרת, זה היה ברואן, היה כזה, קראו לזה פלאס דה פרומנד. זה פארק כזה, בית קפה על יד זה. משהו בכיכר רבי. וביום שבת, ביום ראשון, שלא עבדו, אז ככה אנשים באו לשם. כל היהודים באו בכיכר הזה. ושם מישהו, בן דוד שלי, היה חבר שלו. אז הוא אומר, בואי, אני אכיר לך כמה אנשים פה, והכיר לי עוד אחד. ופתאום אני מצאתי שיש לי שפה לדבר עם מישהו. עברית. ושם היה לי ויזה ל6 חודשים. אחרי 6 חודשים קיבלנו שאני צריכה לעזוב את צרפת. אז ויקטור הלך שם לעירייה, ופה ושם, וחיפשנו זה, שאנחנו מתחתנים. אז נתנו לנו 3 חודשים בשביל להתחתן.
אני כל הזמן שהייתי בצרפת, שהיו ילדים כבר, שנולדו ילדים, אני אמרתי, הילדים שלי, אני לא רוצה שיהיו בחוץ לארץ אם יש לנו מדינה שלנו. אני רוצה שירגישו טוב, שלא ירגישו פעם שיגידו להם יהודי מלוכלך או משהו כזה. שיהיו שווים בין השווים. לאחר 17 שנים עלו ויקטור ואשתו מילה חזרה לארץ ישראל. ההתחלה לא הייתה קלה. זאת אומרת, זה היה מאוד קשה, מאוד קשה. למה? כי לא תכננתי כלום, לא דירה, לא מקום עבודה, לא איפה, כלום. התחלתי מההתחלה לחפש מקום עבודה, איפה נשען ואיפה, מה נעשה. בקיצור, אחרי כל הסיפורים שלי, מה שקרה לי ולמשפחה שלי, הבנתי שאין לי מקום אחר בעולם חוץ ממדינת ישראל. בשביל זה צריכים להחזיק אותה טובה, יפה ובטוחה בעצמה.